ערב טוב. לאחרונה הגיעו אליי זוג שהם יצרו קשר, הסתפקו, בסוף החליטו שהם רוצים לבוא. אוקיי. הגיעו, שאלנו את השאלות הראשונות וכו' וכו', ואז קיימתי איתו מפגש כי הוא ביקש פגישה ראשונה לבד, באישור אשתו. ואז הוא אומר לי, תקשיב, אצלנו המצב לא פשוט, יחסי אישות, לא מעוניינים, לא רוצים, לא הולך, לא נראה, לא שום דבר. אמרתי לו, אוקיי, רוצה לשמוע את אשתך, ישבתי איתה גם כן, היא גם אמרה, אין לנו חשק, לא רוצים, לא שום דבר. אוקיי, ראיתי שיש דבר זהה אצלם, והסוד היה שאני החלטתי משום מה, זה לא בא לי להיכנס לשם. לא בא לי להיכנס לשם בהתחלה. אלא אמרתי, אני מזהה פה עוד דברים. אז הם אומרים לי, מה, אתה רופא שיניים? אמרתי, כן, אני רופא שיניים. אתה אומר לרופא שיניים שכואב לך למטה, רופא שיניים מסתכל למעלה. והוא אומר שגם למטה כואב לך. אני אמרתי להם, תשמעו, אני מזהה פה שיש חוסר הקשבה. אני מזהה פה חוסר רצון לעזור, כי היא טענה שהוא מאוד עובד. וכמובן, אין מילים טובות. אין מילים טובות. אין הערכה על העבודה שלו, ואין על העבודה שלה, והיא גם עובדת, עבדה. אין את הכבוד הזה שכל אחד היה רוצה שיהיה. התחלנו לעשות עבודה מאוד מאוד קשה בעניין הזה. אמרתי להם, אפילו תכתבו לי את הדברים הטובים שיש לכם על השני. תתחתנו עם עצמכם. איך תתחתנו עם עצמכם? על ידי זה שאתם תראו את הטוב של השני ותגידו לו את זה ותכתבו לו את זה. עשינו עבודה של שבועיים. היא ראתה את הטוב שלו, הוא ראה את הטוב שלה, הוא השאיר לי הודעות, היא עושה כלים, אני מעריך את זה, היא בכלל לא חייבת לעשות כלים. הוא עובד, הוא בכלל לא חייב לעבוד, הוא מפרנס בית, כל הכבוד לו, הוא התחתן ומפרנס בית. לא עבר זמן, ואחרי זה שניהם אמרו לי ביחד, הנושא ביחסי אישות השתפר ברמה גבוהה, בו בזמן שלא נגענו בעניין, נגענו במסביב. אז מה לומדים מכאן? טוב, קשה לבוא לטיפול, מסתפקים, אבל כשנכנסים לטיפול, לאו דווקא הנקודה שאתם מדברים עליה היא זו הבעיה, או הקושי. הרבה פעמים משהו בכלל מסביב אתם צריכים לחזק. לפעמים את הערכה, את הכבוד, את הנתינה, את הקבלה, את המילה הטובה לחזק, ואז תבואו ותיגשו לבעיה. והרבה פעמים אתם פותרים את הבעיה על ידי ההסתכלות שלכם מסביב והבנייה מסביב. וזה מה שעשינו. תיקחו את זה, זה נכון. בהצלחה.